ערב טוב לכולכם, סוף סוף שידור בעברית לאלה שלא מבינים רוסית, ויש הרבה כאלה שלא מבינים, אז לפחות יש לכם עכשיו סיכוי לשמוע כמה מילים, ולא רק בעברית, חבר'ה, תשמעו זה גם, רק לא כללות, בבקשה. טוב, מה אתה רוצה שאני אגיד? שהשבוע היה על הפנים, מזג האוויר היה בשביל להיות בשמש רק, אנחנו עשינו את המקסימום, ואוכל כמה שנו... כמה שטוב מה שהיה לנו וזרקנו ואמרנו נביא אותו לפחות את הדק שנראה אותו אז לא יצא לנו. הבאנו פיתיון מאנגליה, לא סתם פיתיון, לא פיתיון זול שהשתמשנו בו והיו תוצאות. השקענו, בקיצר השקענו. והדק פשוט לא היה באזור, כן. תשמעו, לא רק אתם הבאתם פיתיון מחול, החבר'ה מאוקראינה הביאו פיתיון מאוקראינה, פיתיון שעבד להם בכל העולם. בדרום אפריקה, באוקראינה, בצרפת, ואצלנו הוא נתן ספמנונים בשפע. לא, זה בלי קמח דגים, אם כבר התחלנו. לא, אבל הם עובדים עם קמח דגים. אירופה זה משהו אחר. פה זה משהו אחר, זה לא אירופה. אנחנו מכירים קצת. זה מה שניסו להסביר לו, ובסוף שלו רק ביום השלישי הצליחו לשכנע אותו, לשנות את התוכנית שהוא עשה. אבל אתה יודע, זה כבר לא עוזר. ברגע שאתה במשך שלושה ימים זרקת פיתיון שהוא מכיל קמח דגים ובשר וכל זה, וכל הספמנונים מכל האזור הגיעו לשם. זה קשה גם להתפטר מהם. על זה הקטע, שאתה צריך לחכות עד שכל הפיתיון ייעלם מהסקטור, ואז יבוא אולי משהו אחר. אבל לא היה כבר זמן. זאת הבעיה. אני לא יודע מה להגיד לך, אבל השנה, ממש לא יודע, לפני שנתיים, לפני שנה היה הרבה דגים. אבל השנה, בקושי 200 קילו. לא, בסופו של דבר אנחנו יודעים שדגים יש. אנחנו יודעים שדגים, אבל פשוט הוא לא באזור. אבל האזור וכנראה גם המזג אוויר, הלחץ האווירי גם זה. האטמוספרי, כנראה מה שראינו כל יום, שזה לא השתנה, זה רק עלה, ופתאום עכשיו, לקראת הסוף, התחיל לרדת קצת. גם ראינו תזוזה במים היום, שלא ראינו עד היום. גם אני ראיתי בכמה סקטורים, כן. ראיתי את הקפיצות. שזה סימן טוב, נכון שזה כבר ערב אחרון, אבל מקווים לטוב ולא נוותר, אין מה לעשות, אז זה תחרות. בשביל זה אנחנו עושים 125 שעות, כי אנחנו יודעים שבכנרת זה מאוד כזה... קשה להביא את הדג. כן, עד שאתה מושך אותו... תראה, לפני כמה שנים אתה היית ביום ראשון, שני, שלישי היית דגים, אבל היום... תראה, כל האלה באים לדוג, גופים את כל הדגים הביתה, לא משחררים כאילו. בסדר, אבל תאמין לי, זה לא ישפיע על מה שיש בכנרת. אנחנו מקווים, ויש... לא, זה בטוח ב-100%, ככה זה, כן, שיש דגים, הבעיה שנכון לעכשיו בשבוע של תחרות, לפי, כאילו לא לפי, בגלל מזג אוויר, לחץ, כמויות המים, מהירות של עלייה במים, של מים. המון המון מרכיבים בפנים, וכל זה פשוט גרם למצב הנוכחי. זאת אומרת שהקרפיון עומד ב-300 מטר מהחוף, זה מה שאומרים לפחות, מה שאני שומע מאנשים, ואף אחד לא מצליח להגיע לשם עם הזריקה. כן, אבל מה הקטע והרעיון? כשאתה בא לתחרות, אתה מביא איתך את הפיתיון להכיל אותם, אז אתה לא תגיע ל-300 מטר, תביא אותו מ-300 מטר אליך. זה אחד מהאסטרטגיה שאתה צריך לעשות. למצוא לו את העומק הנכון, למצוא לו את המקום שהוא, אתה חושב שיש איזשהו... משהו. משהו, איזשהו קיר קטן או... ומשם מתחילים את הדייג. כן, אבל אם בוא... אם הוא לא באזור ולא עובר, אז זה כבר סיפור אחר. אבל בדרך כלל, אם אתה עובד נכון, אז צריך להיות גם תוצאות. בסדר, אבל אל תשכח שאמרת על הלחץ, נכון? נכון, אז זהו, המזג אוויר. עם הלחץ כזה לקרפיון הוא לא מרגיש בנוח, נכון. יותר קרוב לחוף, הוא מרגיש יותר בנוח בעומק, בעומק אולי מעל 15 מטר. אז במקרה שלנו התחלנו את הדייג גם 60 מטר מהחוף עד 150 מטר. ומה העומק שם? עומק 9, 9.5. אז אולי זה לא מספיק לו עכשיו. אבל אין לנו איך לזרוק את זה 250. על זה אני מדבר. אני הבנתי. אולי הוא היה רוצה לאכול את הפיתיון שלך, אבל פשוט הוא מרגיש חרא ברגע שהוא... אבל הלחץ האטמוספרי הוא גבוה, הדג הוא מהעומק, הוא מגיע למים רדודים יותר. ככה אני יודע. יש... ככה אני הבנתי את זה וככה מדברים על זה. שהלחץ הוא גבוה, אז כאילו הוא יוצא מה...
מהבורות שלו, מהמים העמוקים, ומחפש את המים הרדודים. החבר'ה שם אומרים הפוך. תכלס, מה קורה פה בסביבה? לא, זה כל רגע זה משתנה, זה לא שכאילו... אנחנו לא צריכים לשכוח שהכנרת הוא כמו משפך. כן, כן, זה אגם, לא אגם, זה נחל. זה כמו משפך, הולך. העומק באמצע, מה שראיתי על מפאי, זה 47 מטר. נכון. באמצע כנרת, מה שראיתי על המפאי. טוב, תראה, זה לא משנה, אנחנו נהננו. אתם אמרתם עד הסוף. עשינו חיים, תאמין לי, עשינו חיים. עשינו חיים. לא התבאסנו, אבל אם היה דג היה יותר טוב, אבל בסדר, פעם הבאה. עשינו את המקסימום שיכלנו, ועדיין זה לא הסתיים, אז מקווה לפחות. יש לנו עוד כמה שעות לפנינו. זה נכון, ואף אחד לא מתייאש פה. שיהיה לנו עם מה להצטלם גם. בסדר, עכשיו אתם יכולים להגיד מילים ברומנית לאנשים שרואים אתכם, ויראו את זה בהקלטה כמובן בפייסבוק, מי שלא רואה את זה עכשיו בשידור. לא להתבייש, תדברו עם חבר'ה, תגידו משהו. נגיד לחבר'ה. עוד פעם אתה בעברי. בונה סיירה טוטורור קריבה בודה צ'ס לייב. נפילמי הזה דפה מריה גלילאי דין ישראל. המבות עושות הדורש צ'ינג' עושות הדורש צ'ינג' דהורי כרה המוצ'י דין גרו כסעדות שהם פשט כרה קרית קרסום פשט עם מרד הרכס צ'אפ דין כאו זה פינק יסטה presiunea prea mare, peste noi nu se apropie mai mult de 300 de metri. Dar noi am făcut tot posibilul să facem în așa fel să îi aducem, dar n-am reușit să ajungem la un rezultat ceva mai bun. Să ne bucurăm și noi de acest concurs, dar sper că la anul o să fie mai bine. Vă mulțumesc! Toda la vă, hevre! Ne păgești pe כבר מופשנגב, מחר. יש לו גשם. כן, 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 אנחנו חיכינו לגשם עם רוחות חזקות במשך התחרות, וממש לא רוצים את זה לקבל ביום השישי, ברור. בטוח, אני נכון שהוא רוצה, זה קשה לי, קפט. בסדר, נראה. יהיה טוב, מה אני אגיד לך? ואתם יודעים ש... טוב, אני לא יודע למי יש ילדים קטנים. במרץ אנחנו רוצים לעשות תחרות הורים עם ילדים. כן, מאיזה גיל עד גיל? עד גיל 18, עד גיל 17. זה כבר 18. גדול מדי כבר. אז ב-18, בכנרת. כן. גיל 18 זה כבר הלכו להשתתף איתך ביחד. נכון. בסדר, חבר'ה, תמשיכו להילחם. אני מאמין לכם. אנחנו לא מבטאים, תמיד לא מבטאים. מצוין. עד הסוף, עד הדקה. כמו שאמרתי לחבר'ה פה, בתחרות הזו אין אנשים סתם. כאילו, אנשים סתם הם כבר ירדו מזמן מהתחרות. כולם יודעים שיש דגים. כי אם לא היו יודעים שיש דגים, אז לא היו באים. תאמין לי. אבל הם יודעים שיש דגים. ועוד משהו, כל הכבוד לקבוצת קאפ פרו, עדי, פלורין ורוברט. הם כרגע מקום שני, ואני מקווה שהם יישארו שם. שיישארו במקום שני, או אפילו ראשון, למה לא? הכל אפשרי. ושיעבדו קשה עדיין. הם עובדים. שיהיו תוצאות. לא לוותר. הם לא מוותרים. היידי רומניה. טוב, תודה חבר'ה, ולילה סוער ובלי שינה. הלוואי. הלוואי. תודה לכל הצופים. יש פה זבובים שרוצים לשבת על הטלפון. תודה לכולכם, ונתראה. ביי.